נתונים לנו פרויקט A-B ונמצא גם את הפרויקט ההפרשי שהוא נותן לנו איזה משמעות שנסביר אותה. נניח שפרויקט A, השקעה בזמן 0 של 1200, תקבול בעוד שנה של 1200, תקבול בעוד שנתיים של 400. פרויקט B, תקבול השקעה של 1500 בזמן 0, תקבול בעוד שנה 700, תקבול בעוד שנתיים 1300, והפרויקט ההפרשי B-A זה 1500 פחות 1200 יוצא מינוס 300, 700 פחות 1200 מינוס 500 ו-1300 פחות 400 זה יוצא 900. עכשיו נחשב לכל פרויקט, לפרויקט A ו-B את ה-Net Present Value, ונחשב את ה-IRR ונחשב גם את ה-IRR של הפרויקט ההפרשי, ונראה איזה משמעות אנחנו יכולים ללמוד ממנו. אז נחשב את ה-Net Present Value של פרויקט A, שהוא בשער ריבית להיוון של 5%, נרשום לנו שמחיר ההיוון הוא 5%, אז יוצא שמינוס 1200 ועוד 1200 חלקי 1.05 ועוד 400 חלקי 1.05 בריבוע, אז יוצא שה-Net Present Value לפי 5% של פרויקט A יוצא 549.16. נחשב גם את ה-IRR של פרויקט A, את שיעור התשואה הפנימי שלו, אז יוצא מינוס 1200 ועוד 1200 חלקי 1 פלוס IRR, כל זה בחזקת 1, ועוד 400 חלקי 1 פלוס IRR בחזקת 2, זה שווה ל-0. אם נפתור פה משוואה עם משוואה ריבועית, נקבל ש-IRR שווה, שיעור התשואה הפנימי בדוגמה הזו שווה ל-26.38%, זה הפתרון של המשוואה. אז מצאנו את הערך הנוכחי הנקי ואת שיעור התשואה הפנימי לפי ריבית של 5%, שזה מחיר ההון להיוון. נחשב אותו דבר את פרויקט B, את ה-Net Present Value של פרויקט B. אז בפרויקט B יש לנו ככה, Net Present Value של פרויקט B לפי שער ריבית של 5% יוצא מינוס 1500 ועוד 700 חלקי 1.05 בחזקת 1 ועוד 1300 חלקי 1.05 בחזקת 2. נפתור את זה, נקבל ש-Net Present Value של B לפי 5% יוצא 329.34. זה הערך הנוכחי הנקי של פרויקט B. נחשב באותה מידה את שיעור התשואה הפנימי. IRR של פרויקט B שווה למינוס 1500 ועוד 700 חלקי 1 פלוס IRR בחזקת 1 ועוד 1300 חלקי 1.1 פלוס IRR בחזקת 2. כל זה צריך להיות שווה ל-0, כי אנחנו אומרים באיזה ערך נוכחי נקי שווה ל-0 מתקבל שיעור התשואה שמאפס. אז לפי זה IRR יוצא 19.31%. עכשיו, אם הפרויקטים הם פרויקטים בלתי תלויים, כלומר שאפשר להשקיע גם בזה וגם בזה ואין תלות ביניהם, אז כדאי להשקיע בשני הפרויקטים. אבל מה קורה כאשר הפרויקטים מוציאים זה את זה? כאשר הפרויקטים מוציאים זה את זה, כלומר אנחנו רוצים להשקיע רק בפרויקט אחד, אנחנו גם יכולים למצוא את נקודת האיזון בין שני הפרויקטים. איך נמצא את נקודת האיזון? נחשב את שיעור התשואה הפנימי של ההפרש בין הפרויקטים, ונצייר את הגרף של כל פרויקט, ונראה את שיעורי החיתוך, איפה נקודת החיתוך, שממנה יהיה כל פרויקט הוא יותר כדאי. אז נחשב את שיעור התשואה הפנימי של ההפרשים, של ההפרש B מינוס A, שת"פ של B
מינוס A של הפרויקט הזה יוצא IRR של B מינוס A, יוצא למעשה שיש לנו מינוס 300 ועוד מינוס 500 חלקי 1 פלוס IRR בחזקת 1 ועוד 900 חלקי 1 פלוס IRR בחזקת 2, זה שווה ל-0, מינוס פלוס כפול מינוס זה מינוס, אז אנחנו יכולים לבטל פה את זה ולרשום פה מינוס, זה אותו דבר, כן. נפתור את ה-IRR, נמצא את ה-IRR עבור החישוב הזה, ה-IRR יוצא 8.88%. עכשיו בואו נבין מה המשמעות של שיעור התשואה של הפרויקט ההפרשי. אם נצייר את שני שיעורי התשואה של פרויקט A ופרויקט B על גרף אחד, נקבל את הצורה הבאה. יש לנו מצד אחד net present value, מצד שני שערי ריבית, שזה מחיר ההון של ההיוון, ואנחנו רואים שלמעשה נקודת החיתוך בין ה-net present value של פרויקט A לבין net present value של נקודה B היא בדיוק שיעור התשואה הפנימי של ההפרש שמצאנו, של הפרש הפרויקטים. מה אנחנו יכולים ללמוד מכך? עבור כל שער ריבית שהוא נמוך מ-8.8%, פרויקט A עדיף על פרויקט B. ועבור כל שער ריבית שהוא גבוה מ-8, נסרטט את עקומה של ה-net present value של פרויקט A, ונראה שנקודת החיתוך עם ציר ה-K זה בדיוק שיעור התשואה הפנימי, שזה 26.38 כמו שחישבנו. נסרטט גם את עקומה B, את ה-net present value של B יחסית למחיר ההון, נראה שנקודת החיתוך זה ב-19.31%, שזה יותר קטן מפרויקט A. לעומת זה, נקודת החיתוך בין שני הפרויקטים זה בדיוק ה-IR שמצאנו, 8.8%. עכשיו, מה המשמעות של הנקודת החיתוך? עבור כל שער ריבית שהוא נמוך מ-8.8%, פרויקט B יהיה עדיף על פרויקט A. כלומר, הערך הנוכחי הנקי שלו יהיה גבוה יותר. ועבור כל פרויקט שמחיר ההון שלו גבוה מ-8.8%, עדיף לבחור את פרויקט A. ואתן דוגמה מספרית כדי להוכיח טענה זו. אם תבדקו מהו שיעור התשואה הפנימי של פרויקט B בשער ריבית של 2%, אז net present value של A ב-2% הוא יהיה למעשה 353, לעומת זה net present value של B ב-2% יהיה 427 נקודה משהו, כלומר שב-2% פרויקט B עדיף על פרויקט A, רואים את זה כאן. אבל אם ניקח שערי ריבית גבוהים יותר, למשל ניקח 20%, אז net present value של A ב-20% ייתן לנו net present value של 65, לעומת זה net present value של B ב-20% ייתן לנו מינוס של 12. לכן פרויקט A יהיה עדיף על פרויקט B בשערי ריבית של 20%. אז מה שזה אומר לנו, ככל ששער הריבית גבוה עד רמה של 26.38%, כדאי לבחור את פרויקט A. וכל שער ריבית שהוא נמוך מ-8.8%, כדאי לבחור את פרויקט B, כי הערך הנוכחי הנקי שלו הוא גבוה יותר. אז הפרויקט ההפרשי עוזר לנו לקבוע איזה משני הפרויקטים עדיף, כאשר הפרויקטים הם מוציאים זה את זה.